מדיטציה לחיבור לאחד, לאלוהים. כמה מילים לפני שנתחיל. בעצם האחד הוא אחד, אין עוד מלבדו, הוא נמצא בכל, הוא פועם בכל. אין שום דבר שזה לא הוא. זה בי, זה בתאים שלי, זה במחשבות שלי, זה ברגשות שלי, בתחושות שלי. זה בכל דבר, זה בציפור, זה בספה, זה בקיר. אין שום דבר שזה לא הוא. אז בעצם במדיטציה אנחנו נתרגל לראות את הכל כאחד ואותו בכל. אנחנו נתחיל במדיטציה קודם כל בלהרגיש את עצמנו ולהיות נוכחים ברגע הזה. ואז אני אנחה אותנו ממש לראות אותו בכל. אז למי שזה מתאים מוזמן לעצום עיניים, אפשר לשבת בצורה יציבה או לשכב, אבל אני ממליץ על לשבת. לעצום עיניים, פשוט להכיר בזה שעכשיו אנחנו מתרגלים לראות את האחד בכל ולהתחבר עם האחד. איזה יופי, כל הכבוד לנו. מתחילים להרגיש את הגוף הפיזי שלנו, את המשקל על הישבן, על הכיסא או על הכרית, את הגב על המשענת או איפה שהוא נמצא, ישר. פשוט מתחילים להרגיש את הגוף הפיזי שלנו. תחושות השונות, אם כואב איפשהו או מגרד, או דווקא נעים איפשהו. את הבגדים על האור. פשוט מרגישים את הגוף הפיזי שלנו. ואז מרגישים את התחושות השונות, הרגשות שיש בגוף. אם יש שם לרגש שאנחנו חווים, כמו עצב או שמחה או אשמה או בושה, ובין אם אין שום שם לרגש שאנחנו חווים. פשוט מרגישים את מה שיש עכשיו. ואז נשים לב למחשבות שיש לנו עכשיו. איזה סוג מחשבות יש? איזה תדר יש להם? האם הן מהירות כאלה או איטיות ורגועות או חרדתיות? פשוט שמים לב איך המחשבה עובדת עכשיו. ואפשר גם לשים לב לנשימה. איך הנשימה שלי עכשיו, האם היא עמוקה או רדודה, איטית או זריזה. ואני מבקש להכיר בכל מה שאני שם אליו לב, הוא חלק מהאחד. חלק מאלוהים שפועם בכל. הקול שלי שמדבר אליכם, הצלילים שמסביב, התחושות בגוף, המחשבות, הכל זה חלק מהאחד. אין שום דבר שזה לא הוא. נשב עם זה.
כל דבר שאנחנו שמים אליו לב, לשים לב שזה חלק מאלוהים. ואם פתאום המחשבה שלנו ברחה לאנשהו והתחלנו לחשוב איזה שהן מחשבות, אפשר לשים לב שהמחשבות האלה גם הן חלק מאלוהים. ואפשר לבקש להיפתח אליו. אפשר לבקש להיפתח לכל מה שקיים שזורם עכשיו במציאות חיינו. כל דבר שאני מרגיש וחושב, בין אם זה מחשבות, אני לא יודע אם זה עובד או אם זה יוצא לי, הכל זה הוא. בעצם אי אפשר לא להצליח. כל דבר שאני חווה זו האלוהות שחווה את עצמה. פשוט מבקש להכיר בזה. אני פשוט מבקש להכיר בזה. אין עוד מלבדו. והוא לטובתי. ולכן אפשר להיפתח לכל חוויה שזורמת דרכי. אפשר לשחרר את ההתנגדות, פשוט להרגיש הכל. כל התחושות, כל המחשבות, כל הרגשות, כל הצלילים, כל המכאובים, הכל זה הוא.
אין עוד מלבדו. אנחנו פשוט לוקחים את הזמן להרגיש את זה. אנחנו ממש בקרוב נסיים את המדיטציה המוקלטת הזאת. אפשר לקחת עוד כמה רגעים ולראות כל דבר שעולה בנו ושאנחנו שמים אליו לב, זה חלק ממנו. האם יש עוד משהו אחד שאני צריך לשים אליו לב שהוא חלק מהאחד? ניתן לזה עוד רגע. וכשאנחנו מוכנים אפשר לפתוח את העיניים. אני מזמין אותנו להישאר במודעות הזאת. גם עכשיו, מיד אחרי המדיטציה, וגם בכלל לאורך היום ולאורך החיים, שכל דבר שאנחנו שמים אליו לב, כל דבר שבא לחיים שלנו, זה הכל הוא. זה הכל האלוהות שפועמת בכל, דרכנו ודרך כל דבר בעולם הזה. אהיה אשר אהיה.